חזרנו אליכם יחד עם השוואי וויה, הפרויקט של רביבו, ניר בן מנחם, אלירן צור התותח, רביב בן מנחם על כל הסלט הזה, המעבד, מה מהם נותר, קדימה, מה נותר? לא, לא, מוקדש לאיציק איזקוב, לא, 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 נותר מהם. אך תמיד אמרתי לך קוזניצקי, לא, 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 נותר. כל הבדיחות על התימנים זה אמת. חצי גמר הפלייאוף, זהו, זה גמור. 90-60 למכבי תל אביב. יאו רדי. חלומות לילי ימתיקו או יכבידו חסונם, יספרו עלילתם לנפש נרדם. באחד הנה ראיתי אהבה שנכזבה, התרבה